נשיא המדינה, חיים הרצוג, יעניק את הגביע עכשיו לקפטן מחזיקת גביע הנשים, אליצור תל אביב קריית אונו, לאחר ניצחון 112-43 נגד מכבי דרום רמת חן. ענת דרייגו, מספר 14. הם רוצים לצלם פה. גם מדליה. ערב טוב לכם, מיכל הספורט ביד אליהו, ראיתם את טקס הענקת הגביע לקבוצת אליצור תל אביב קריית אונו לאחר ניצחון גדול, קל מאוד כאן נגד מכבי דרום רמת חן, 112-43. ועכשיו הכל מוכן לגמר גביע המדינה בכדורסל לגברים, הפועל חולים.